ברשות מוריי ורבותיי, הצדיקים והאהובים, אנו עומדים לקראת ליל הסדר, הלילה המיוחד שבו יצאנו ממצרים, ועליו נאמר שבכל דור ודור חייב אדם לראות עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. בלילה הזה, בכל שנה ושנה, יורדים לעולם אורות גבוהים ומיוחדים, ויהי רצון שנזכה לקבל אותם. אחד הדברים שאנו מדגישים בחג הפסח הוא ההלל. אומרים אותו בליל פסח בתפילה, חוזרים עליו שוב בהגדה בליל הסדר, חוזרים עליו פעם שלישית למחרת בתפילה, וכמובן כשבית המקדש היה קיים, גם היו אומרים את ההלל תוך כדי הבאת הפסח. בין פסוקי ההלל אנו אומרים, הללו את השם כל גויים, שבחו כל האומים, כי גבר עלינו חסדו. נשאלת השאלה, מדוע הגויים צריכים לשבח את השם אם גבר עלינו חסדו? אנחנו אלה שצריכים לשבח אותו. למה הגויים? עונה על כך הגמרא במסכת פסחים. יש כאן קל וחומר. אם הגויים צריכים להודות לקדוש ברוך הוא, אז כל שכן שאנחנו, עם ישראל, צריכים להודות להשם שגבר עלינו חסדו. בנוסף לתירוץ הגמרא, הובאו הסברים נוספים לשאלה זו, ונביא כאן את אחד מהם. להבנת העניין, נספר משל ששמעתי ממורי ורבי, הרב חיים דרוקמן, זכר צדיק לברכה. מסופר על יהודי אחד, שהיה הולך מדי בוקר לתפילת שחרית, מוקדם מאוד, כשעדיין היה חשוך. בדרך התגורר גוי אחד, שונא ישראל. כל יום ביומו, הגוי היה רואה את היהודי הזה הולך בדרך, ומנסה לחשוב איך להזיק לו. יום אחד עלה במוחו רעיון. הלך הגוי באמצע הלילה, חפר בור עמוק באמצע הדרך, וכיסה את הבור. חשב לעצמו הגוי, היהודי הזה יעבור בדרך, לא יראה את הבור בגלל החושך, ויפול לתוכו. לפנות בוקר, עמד הגוי בחלון, וציפה בכיליון עיניים לראות את היהודי נופל לבור. והנה, היהודי התקרב לאיתו. הגיע עד ממש לשפת הבור, ופתאום חזר אחורה. הגוי לא הבין מה קרה. האם היה ליהודי איזה מידע מודיעיני על הבור? הגוי חיכה שהיהודי יחזור, ובאמת לאחר שעה היהודי חזר. אולם אז כבר זרחה השמש. היהודי נעצר מול הבור, הקיף אותו באלגנטיות, והמשיך בדרכו. הגוי החליט שכשהיהודי יעבור שם שוב, הוא חייב לברר עם היהודי מדוע הוא חזר לאחור. כשהיהודי חזר חזרה מהתפילה, ניגש אליו הגוי בחיוך מזויף ושאל אותו, מה שלומך ידידי הנכבד? יש לי שאלה. ראיתי שעברת כאן מוקדם בבוקר, ופתאום חזרת לאחור. מדוע חזרת לאחור? השיב לו היהודי בתמימות. אני הלכתי בדרכי כמו כל בוקר לתפילת שחרית בעינץ החמה. אולם פתאום נזכרתי ששכחתי את הטלית והתפילין בבית. עד שהגעתי לבית כבר ראיתי שהפסדתי את התפילה, אז חיכיתי למניין הבא. הבין הגוי שליהודי לא היה שום מושג על המזימה שלו. לא היה לו שום מידע מודיעיני. ובעיקר הבין שיש מישהו ששומר על היהודי. ריבונו של עולם. אפילו בלי שהיהודי עצמו ידע על כך. מוריי ורבותיי האהובים, הנמשל לכך, פעמים רבות הגויים זוממים עלינו מזימות, והקדוש ברוך הוא ברוב חסדיו מפר אותם, אפילו בלי שאנו יודעים על כך. רק הגויים יודעים עד כמה הם רוצים לפגוע בנו, וכמה שהם לא מצליחים. לכן כתוב בפסוק שהזכרנו, הללו את השם כל גויים, שבחו כל האומים, כי גבר עלינו חסדו. הגויים נדרשים לשבח את השם על החסד שהוא עושה עם עם ישראל,
כי רק הם יודעים עד כמה הוא עושה איתנו חסד, ועד כמה בורא העולם מפר את עצתם, אפילו בלי שאנחנו יודעים. לאורך כל ההיסטוריה, בכל דור ודור, עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. ממצרים העתיקה נשארו רק פירמידות. מהמן נשארו רק אוזניים, וגם אותם אנחנו אוכלים. מהאימפריות של יוון ורומא המפוארות נשארו מדינות קטנות. האינקוויזיציה הנוראה בספרד, היטלר יימח שמו שהקים מכונת השמדה משומנת. כולם ניסו, כולם נפלו בסוף, ועם ישראל חי. גם בימינו אלה, אויבינו מסביב היו משמידים אותנו מזמן אם היו יכולים. אבל בורא עולם עושה איתנו חסדים גדולים, ומפר את עצת אויבינו. עם ישראל חי וקיים כנגד כל הסיכויים. ככבשה בין 70 זאבים, שאינם צמחוניים בכלל, והרועה הגדול שמר ושומר עלינו. לכן מוריי ורבותיי, כשנסב בליל הסדר, נזכור את כל החסדים שבורא עולם עשה איתנו, החל מיציאת מצרים ועד ימינו אלה, ואת סיפורי הניסים הללו נעביר לדורות הבאים, כחלק מהמצווה המשמעותית של ליל הסדר, מצוות והגדת לבנך, מצוות העברת המסורת המפוארת של עם ישראל, שעוברת מדור לדור, עד שנזכה לביאת המשיח ובניין בית המקדש השלישי במהרה בימינו אמן. תבורכו בכל מילי דמיטב, חג שמח לכולם.